אני אנסה לצלם. כי אני אצלם על ההיי קואליטי. מתקבל. מחבל קופץ לים עם מגבהות. מה זה חפוץ? תגידי לזה. מה? תקשיב, אני מצלם כולה 20 שניות וזה כבר הגיע לי שני שיגה? ל-140 מגה בייט. אתה על פרק? לא, אני עם קומבט? במשחק. הם פרפסינג. כמה? לא. באמת מקשיב? לא. אני טנקר. בוא נציג את הצילום. שיט. לא סתם, זה עושה לי FPS רציני. עם מי שחקנת? סנייפר. למה אתה לא עם בני? למה שאני אין בני? למה לא? כי אני עם ארקי גולף בית סנייפר. לא, אבל בבני יש לו גם וגם TPG, אבל לא בא לי TPG. לא, אבל יש את הבלונדין, זה לא סתם. זה עומרי. פין. אתה יודע, מה? רצים לעומר? לדויד? לא. מה? זה אפס! אתה רוצה להעלות את זה ליוטיוב? זה לא יהיה 15-0, זה יכול להיות מקסימום 15-2, אבל אם בא לך אז... אם בא לך. אם זה בכיף לך. אז גל, לא הבנתי, מה ההבדל בין... 360. גל, לא הבנתי, מה ההבדל בין... מה זה שאתה עושה ב-3-1 בעד? פאנקש. ולמה הארדקופ? לא, אבל שומעים את גל. זה שומעים גם אותי, וואי. לא. לא, זה פשוט הידיים שלך. יש לי עוד 4 כדורים. עוד 2. עוד 1. אין לי כדורים. גל, בוא מולי אחרי זה סתם לכיף. מה סתם לכיף? אתה תיקח אותי אם זה סתם לכיף. למה? אבא. לא, סתם לכיף, אבל צריך לקרוא רציני. יו, שואל. מי? רגע. מיכאל. מה? אחרי זה אני אשלח לך סרטון. אתה מכיר את הסרט של ליאון? כן, לורית. איווה. תקשיב. אתה מכיר אותו כאילו איכשהו את ההצלות שלו וכאלה? כן. תקשיב, ראיתי סרטון שלו של כל ההצלות שלו. תקשיב, הוא אחד המלחיצים. תעופף לחיבור וזה. רגע, באמת לקחתי כדור מהחיבור, סתם כזה שתדעו. מה? יש, סוף סוף. אנד. אז גל, אתה רוצה, אבל תשחק רציני. יאללה, שט. גם. איזה גרוע, מה זה? גם. מה? אז אתה רוצה לשחק? דקה, תן לי לסיים את האחד האחד הזה. אני רוצה לקום לי. לא פעם מיכאל, מה? לא שומע. זה לא סיבה לשבור את המחשב. רק מילה טובה. בסדר. לא יותר מזה.
תקשיב. גל, גל, לה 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 לה. גל. הפסדתי 4-1. תתנחש מי נבחר לשחקן המצטיין. מי? השוער מי? השוער שלי. Round start. והוא? מכיר את השוער של פורטו? לא. קיצור שוער טוב. Round גושי כזה, start. קוראים לו אלטון. יש לי עוד 3 כדורים, אוקיי. איך הפסדתי. עוד אחד. לא, זהו. הממור, מה זה כן? Headshot. תגיד תודה שהפסקתי, שמעת שלא היה לך אמון. בם! קוויקסקופ! לא הלך. הוכח. הקעתי, לא. לא, אני יפה. איזה נוסקופ. זה היה נוסקופ עם סוויץ' ואל תגיד שלא. אבל זה היה נוסקופ עם סוויץ'. פיו. פיו. גל, אתה משחק את זה ג'טפק ג'וי רייד? ג'טפק ג'וי רייד? ג'פקס? ג'טפק. סופרמן! היי. ולא יכולתי לעצור בדרך. מקסים, תגיד, מה, אתה הולך רק לשם, כאילו? ראיתי אותך, הולך לשם. היה, שיזל ב... עופר, הוא פיצץ עליי את ה... לא פעם זה קשה. let's go. 1-0. לא. בואי גלי. איך לא פוגע? קבל. נוקו.